איסר. איסר. איסר! אמרת משהו? תשים כבר את המכשיר! פאד, דejate de echar la paciencia! הכל מוכן כבר. אוי! כדורים! Esto tuyo? No, זה שלי, זה שלי. זה שלי! לא! רחל, por favor! Esto mío! זה שלי! פאד. כל פעם שאין לך את המכשיר, אתה רוצה את הכדורים שלי. רחל! טוב שהחתן שלנו לא פה. היה חושב כל זה ויאגרה. מספיק, מספיק, מספיק. איסר. כן. טוחן לא הבאת לי. אני לא יכולה בלי הטוחן. אתה לכל, באמת. כמה שוקולד אני אצטרך בשביל כל הכדורים האלה, כמה שוקולד. אוש! יסר! נפל לי כדור! מה